טייניס דף י"ב, אנחנו מתחילים אחרי שליש העמוד בערך. אמר שמואל, כל תענית שלא קיבל עליו מבעוד יום, לאו שמי תענית. אדם צריך לקבל את התענית יום קודם. ויהי יתיב, מה אם הוא כן ישב בצום? אמרה בברשי לדמי למפוחה דמל יזיקה. כמו מפוח שממלא אוויר, גם פה, אין לזה שום ערך. אימת מקביל לי. אתה אומר שהוא צריך לקבל את זה מבעוד יום, אבל מתי? רב אמר במנחה, בזמן מנחה, אפילו אם הוא מסתובב בשוק, שיכול לקבל על עצמו תענית. ושמואל אמר בתפילת המנחה, דווקא בתפילה. אמר רב יוסף, כבוסי שמואל מסתבר, דכתיב במגילת תענית, אחרי כל התאריכים שכתובים שם, כתוב להן, כל איניש דייתה הלוא היא מקדמת דנה, שהוא יקבל על עצמו. איזה יש לו? זו סדרה של טעניות שהוא קיבל על עצמו. יהיה שר. אז לכאורה מה הכוונה? מהי יהיה השר? הכוונה שהוא יקשור את עצמו בצלו. למרות שיש לו יום טוב, הוא יכול בערב המלחה, היינו בערב, בתפילה, בתפילה של יום קולם, למרות שזה במגילת תענית יום טוב, הוא יכול לקבל על עצמו בתפילה את הצום. אז רואים מכאן כמו רב שזה קבלה מיוחדת בתפילה. עונה גמרא לא, לא יייסר לשון קשר, אלא יאסור עצמו. היינו, כיוון שהוא קיבל על עצמו סדרת תעניות, אז היום הזה אסור לו באכילה. בלי גבעה באותו ויכוח רב חייב ורב שמעון ברבי. אחד אמר שגורסים במגילת הנית, יהיה יסר שהוא מקבל את זה בתפילה, ואחד אמר יהיה אסר למאן דאמר יאסר כדאמרינא? למאן דאמר יאסר מהי דתניא? מה הכוונה? דתניא במגילת תנית כל איניש דהייתי אלוהים מקדמת דנא אסור לו לא לאכול יאסר מה, מה הכוונה מקדמת דנא? כיצד? יחיד שקיבל עליו שני וחמישי של כל השנה כולה ופתאום הראו בהם ימים טובים הכתובים במגילת תנית אז תלוי מה קדם למה אם נדרוג קודם לגזירתנו יבטיל נדרו את גזירתנו והוא אסור באכילה ואם גזירתנו קודמת לנדרו תבטל גזירתנו את נדרו. תענו רבנן עד מתי אוכל ושותה? אם אתה אומר שהוא צריך לצום מהבוקר ממתי זה? עד שיעלה עמוד השחר דברי רבי. רבי אליעזר ורב שמעון אומר עד קרות הגבר קריאה הראשונה שזה עוד הרבה לפני עלות השחר. אמר רבי לא אלא שלא גמר סעודתו אבל אם הוא כבר גמר סעודתו, בלילה אינו אוכל יותר. אפילו שעוד לא הגיע לו את השחר. אי תווי רובן, כתוב בברייתא גמר ועמד, הרי זה אוכל. עתה מדובר כש... לא, כשלא סילק עדיין את הטבלה של הש... את השולחן. אי כדאנו, אמר רובן, לא שנו אלא כשלא ישן, אבל ישן אינו אוכל, אומר רש"י, וככה ההלכה, שהוא אוכל ושותה עד שישן כבר. ועד שיעלה עמוד השחר. עת ואביי, כתוב מפורש ישן ועמד, הרי זה אוכל. עתא מדובר שהוא לא ממש ישן אלא במתנמנם. מה הגדרה, יחידה ממתנמנם, אמר אבא שינים ולא נים. טיר, טיר זה ער, ולא טיר. מה זאת אומרת? דקר אולי ועני. הוא עונה, אומרים לו את שמו הוא עונה. אבל ולא ידע להדורסבורר, אם צריכים לשאול אותו דבר שצריך מחשבה הוא לא יודע לומר כי הוא תוך כדי נמנום. אבל וכימד קרלי, כשהוא שומע, שמעת ככה, מזכירים לו דבר, מתקר. אמר רב כהנא, אמר רב יחיד שקיבל עליו תענית, אסור בנעילת הסנדל, זו תענית חמורה. ולגבי מתי זה מתחיל זה מחלוקת ראשונים. בעל עמור אומר מהערב, הרמב״ן אומר לא רק מהבוקר. למה הוא אסור? חשי נא שמתענית ציבור קיבל עליו. איך אלי ליעביד, אמר רבי ברבשיליל אליה מאחי, למחר אהה לפניך בתענית יחיד, ואז בוודאי הוא מותר בנעילת הסנדל וכולי. אמרו לרבנן לרב שישס וכחזין רבנן דמסאים ומסנאיו שהם לובשים נעליים ועטו לבית העניתה. אז רבשי ששקפיד ואמר לאודיל ממך על נע מאה עוד מעט נראה מה הם סברו אביי ורוב הם האלה כי א-פנטה הם היו לובשים נעל כזאת שהאור לא היה לו אור עליון מרימה ומר זוטרא היו עושים סימון מחלפי דימיניה לשמאלה ודשמאלה לימין רק למין הכר כזה רבנן דבי רב אשי נפקי כי אורחיו הם היו לובשים כרגיל למה סברי כי עדה אמר שמואל אין הם... תענית ציבור בבבל אלא תשעה באב בלבד זאת אומרת כל התעניות בבבל הן קלות. אומר אב יהודה מראב לווה אדם תעליתו הוא פורע הוא קשה לו לצום הוא יכול לשבור את הצום ולפרוע לצום יום אחר כי הבריס וקמד השמואל אמר לי למה וכי נדר קיבל עלי דלא סגי דלא משלם? לציבור הנפשי כי הוא קיבל עליה, הוא קיבל על עצמו לצייר את עצמו עד כמה שהוא יכול. אם מצי מצייר נפשי, אז בסדר, היא לא מצי, לא מצייר נפשי, והוא לא צריך לפרוע את התענית. זאת גרסה אחת. היא כדאמרו אמר רב יהודה מר רב לא ואדם אדם תעניתו הוא פורע, כי הברית תקמד לשמור אמר לי פשיטה ודאי שאתה צודק, לא יהיה אלא נדר, נדר מלומד סיבה היא לשינומה ומיזה למחר וליום האחרינה צריך להשלים את הנדר. רבי שועה ברל רבי לבי רב אסי מזדמן לשם עבדו לי עגלה טילתא, הביאו לו עגלה משולשת, זה משהו מאוד משובח. אמרו לי ליטא מר מידי כבודו איתם משהו, אמר להם בתעניתא יתיבנה, אני יושב בצום. אמרו לי ולא זיף מר וליפרא. תשבור היום את הצום ותצום יום אחר. לא סבר מר עוד. לא. אמר רב יהודה רב, לווה אדם תעניתו ופורע, אמר להו תענית חלום הוא. חלמתי עלי לחלום ולכן קיבלתי על עצמי צום. ואז מה? ואמר רבי בר מכסי, אמר רבך מברגורי, אמר רב יפה תענית לחלום כמו אש לנאורת. ואמר רב הוא בו, בו ביום. לכן אני לא רוצה לדחות את התענית. ואמר רב יוסף אפילו בשבת, למה? רש"י אומר כדי שיתבטל צער גופו מה התקנת? של מי שצם בשבת ליתיב תעניתא לתעניתא, הוא צריך אחר כך לצום על זה שהוא צם בשבת אומרת המשנה והוא אלו היו שלוש תעניות של יחידים אחר כך תעניות, שלוש תעניות של הציבור ולא נענו בית דין גוזרים שלוש תעניות אחרות על הציבור אבל פה הן יותר חמורות אוכלים ושותים מבעוד יום וכבר מהשקיעה אסור לאכול ואסורים במלאכה או ברחיצה או בשיחה או בנעילת הסנדל או בתשמיש המיטה ונועלים את המרחצאות עברו אלו ולא נענו שלוש ועוד שלוש בדים גוזרים עליהם עוד שבע שהם בסך הכל שהן י"ג תעניות על הציבור הרי אלו השבע האחרונות יתרות על הראשונות שבאלו מתריעים ונראה בגמרא איך מתריעים בשופר או בתפילה ונועלים את החנויות בשני מתים עם חשיכה לקראת חשיכה מתאים קצת את הדלת של החנות כדי שאפשר יהיה לבוא לקנות קצת אוכל לשבור את הצום ובחמישים מותרים מפני כבוד השבת מותרים לנטות כל היום או מותרים בכלל לפתוח כל היום נראה בגמרא עברו אלו ולא נענו כל השלוש עשרה תענויות, ממעטין במשא ומתן בבניין ובמטיה באירוסין ובנישואין ובשאלת שלום בין אדם לחברו כי בני אדם הנזופים למקום היחידים שזה אמרנו שזה רבנן חוזרים ומתעלם עד שיצא ניסן יצא ניסן וירדו גשמים אחרי שכל החורף לא ירד סימן קללה שנאמר הלוק צריך חיתים היום ושם כתוב שתדעו שהשם כועס אם יש גשם פתאום בקיץ אומרת הגמרא משנה כולו, אנחנו מבינים התבעו אותנו רחיצה ושיחה ותשמיש המיטה אבל מלאכה למה אסור לעשות מלאכה זה צער הוא מה אכפת לך שאני מצטער אמר רב חיסדה אמר אביר ברבה אמר קרא פסוק ביועל קדשו צום קראו, הצ... קראו, הצ... קראו הצרה, אספו זקנים כעצרת מה עצרת מה זה עצרת או גם חג שבועות וגם שמיני עצרת אסור בעשיית מלאכה, אף תענית אסור בעשיית מלאכה. שאתה אומר, האם אתה אומר, כמו עצרת, אז אם, מה עצרת מעורתא מתחילה כבר מהערב, אף תענית נמי מעורתא. אמר רב זירי מפר שלי בני דרביר מירמיה ורבה, אמר קרא ספו זקנים. דום יד אסיפת זקנים. מה אסיפת זקנים? הם מתאספים ביום, בלילה, כל אחד בבית. אף צום נמי ביום. שאתה אומר, ואם אמיתי הרע, אולי מהצהריים. אמר רב ששא ברי דאבי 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 עד הצהריים? דאבי במי לדמטה. מסתכלים, כל העניינים דאבי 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 רבע היום קרינן בספרה והפטרתה קוראים ויכל משה ובהפטרה מפטירים דירשו השם בהימצא מכאן ואילך בעינן רחמה עומדים ומבקשים רחמים שנאמר בפסוק בנחמיה ויקומו על עומדם ויקראו בספר תורת השם אלוקיהם רביעית היום ורביעית מתוודים ומשתחווים לשם אלוקיהם שאתה תמר אמר איפו חנה אולי בחצי הראשון של היום עושים רבע קוראים בתורה ורבע מתפללים ומשתחווים והחצי השני מעיינים בענייני העיר. הגמרא לא סקדה דתך פסוק בעזרא ואלי יאספו כל חרד בדברי אלוקי ישראל על על הגולה כתוב שם בהמשך ואני יושב משומם עד מנחת הערב במרכת הערב קמתי מתענתי ובקורי בגדי ומעילי וקריאה על ברכי ואפרסה כפיי אל השם אלוקיי. רואים שהתפילה היא בחצי השני של היום. עד כאן דף י"ב.